הוטל, מלון של יהודי, המלון הכי יפה, בלקן טוריסט. בלקן טוריסט. ברחוב הראשי. כן, כן. וזה ערב אחד במאי, ועוברים בריגדות. מצעד. מצעד. שורות של 30, ישר כמו סרגל, מגיעים מול החלון שלי ומתחילים. נפרד, לא, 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 השיר הזה, בשיר. וככה צועדים וחוזרים, צועדים וחוזרים. ואני אומר, איזה מין רובוטים. לפני זה אני ראיתי את נמל ורנה, הנמל הראשי של בולגריה. אין אף מנוף. אני שואל, איפה המנופים? אז אומרים לי, המנופים ברוסיה, אצל האחים שלנו. איפה טרקטורים? הכל בידיים. ככה שהעניין השמאלני אצלי הלך והתערער. אז, והפעם, ובמצעד, היה מצעד אדיר, ובמצעד המשטרה הבולגרית, משטרה, גירשה אותי מהחדר, כי פתחתי את החלון, והסתכלתי על הכביש מהחלון, ואני נאלצתי לרדת למדרכה, ובמדרכה לא היה כמעט קהל, כולם צעדו. ואני התחלתי להרער, מה הולך פה? כן. התחלתי לחשוש. ואחרי המצעד, הלכנו לבית הכנסת, קיבלתי שם עלייה, דת רואה, וגם כן זה, אני פה קרוב של, הייתי של הרב של רעננה. יהודים שנסו לעלייה לאונייה, מיד אחרי אחד במאי. כן. אז אתה עלית? אני עליתי, ב-15 למאי היינו בנמל, פה, בחיפה. וזה היה יום שישי, לא הורידו אותנו כשבת, הסתכלנו על הארץ, ורק מוצאי שבת התחילו להוריד אותנו. יכול להיות. העלייה הייתה, הפקודה... אבל לא הייתה מוורנה, אנחנו עלינו מבורגס. אנחנו עלינו מבורגס, לא מבורגס. במה שקודם סיפרתי. כן. כן. בפעם החמישה.